א', תחילת בתחילת השולחן ערוך, ג', אז השולחן ערוך כותב, ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. ראוי לכל ירא שמיים, אדם שהוא ירא שמיים, ראוי לו שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. לצערנו, בזמננו, אנחנו לא כל כך מרגישים, אין לנו מספיק את האבלות של החורבן. בעצם אנחנו לא זכינו לראות בבניין הבית, אז אנחנו לא מודעים כל כך להפסד ולחיסרון שיש לנו בחורבן. שמעתי סיפור מיהודי, יהודי הוא רב חשוב בירושלים, הוא רב חשוב מאוד, רב שמחה שיף. רב שמחה שיף, אשתו זכרונה לברכה, נפטרה כבר, היא הייתה כתבת במודיע, קראו לה הניה שיף. אז יום אחד, הייתי לומד איתו חברותה, היינו לומדים חברותה בישיבת איתרי, היינו לומדים חברותה. יום אחד הוא אומר לי, מחר אני נוסע לתל אביב עם אשתי, היא רוצה לראיין איזה יהודי, שהוא היה אברך אצל החפץ חיים. החפץ חיים היה כולל קודשים. היה כולל קודשים של כל מיני אברכים חשובים, הרבכים שאנחנו יודעים שעבדו אצלו, זה היה הפונביץ' הרוב, הבכון וסרמן, היו הרבה מאוד הרבכים חשובים שלמדו שם. אז הוא אומר לי, יום אחד אני נוסע, מחר אני לא אהיה, אני נוסע לתל אביב, לראיין יהודי, יהודי מבוגר מאוד כבר, שהוא היה אברך אצל החפץ חיים. טוב, יום אחרי זה הוא חוזר, הוא אומר, אני אספר לך סיפור, קצת, אני אספר לך קצת ממה שהוא סיפר לנו. אז הוא סיפר כמה סיפורים, אני אגיד דוגמה אחת, מה שהוא סיפר. הוא אומר שאצל החופץ חיים היה כיסאות ישנים. יום אחד החליטו בבית, בני הבית, החליטו שצריך לקנות כיסאות חדשים. טוב, הזמינו כיסאות, בלי לשאול את החופץ חיים. הזמינו כיסאות, 4 כיסאות חדשים. טוב, חופץ חיים מגיע הביתה, שואל מה זה? אומרים לו, כיסא חדש. הנה, כיסא חדש. מגיע לכיסא השני, מה זה? אז הוא אומר, עוד כיסא חדש קנינו. שלישי, קנינו, מה זה? עוד כיסא חדש. רביעי, עוד כיסא חדש. הרבה שתיים מזדעק, אומר, כתוב שאין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה זכרו של המלאק. השם של הקדוש ברוך הוא לא שלם עד שימחה זכרו של המלאק. ופה קונים לי פה 4 כיסאות חדשים, הוא פשוט היה מזועזע ורצה הוא לא מוכן לזה. הוא סיפר כל מיני הנהגות של החופץ חיים. אז אחד הדברים שהוא סיפר, זה היה סיפור כזה, סיפור מאוד מעניין. החופץ חיים היה מוסר לחברי הכולל שיחות. כל ערב שבת, אחרי הסעודת ליל שבת, הוא היה מוסר שיחה אחרי סעודת ליל שבת, וגם במוצאי שבת, אחרי מלה ומלכים. אז הוא אומר, בערב שבת, אחרי סעודת ליל שבת, מה הוא היה מספר? הוא היה מתאר כמה טוב יהיה כשהמשיח יבוא. הוא היה מתאר את זה במוחש, כמה טוב יהיה כשהמשיח יבוא. במוצאי שבת, כמה רע בגלות, כמה רע לנו בגלות זאת. אז אותו אברך אמר, פעם אחת הוא היה בשיחה של מוצאי שבת, וזה עשה לו כזאת מרירות, הוא הפסיק להגיע. אבל השיחה של ערב שבת, של ליל שבת, מה שהיה על כמה טוב, יהיה כשהמשיח יבוא, הוא אף פעם לא פספס. הוא אומר, הוא תיאר איך, כמה יהיה טוב, כמה יהיה, כל הבעיות ייפטרו. זה סיפור של החופץ חיים. בכל אופן, אנחנו היום לא יודעים מה חסר לנו. בכל אופן, אבל ודאי שיש כל כך הרבה צרות, חולים, מגפות, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. כבר אמרו, הדרשנים אומרים ששנת תש"פ זה שפת. שין תף פי, שין פי תף, שפת, תף שין פי, זה שפת. שפת לא ידעתי. אנחנו לא יודעים מה יהיה כל יום משהו אחר. שפת, שנת שפת זה לא ידעתי. שפת לא ידעתי, איך שכתוב הפסוק. כמובן, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו כל מיני רמזים, שאני רוצה שאנחנו נחזור בתשובה, לגאול אותנו. זה הכל רמזים שעקבתא דמשיחא, הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. הגמרא בנדרים, בדף פי א', אז הגמרא אומרת, אמר רבי יהודה אמר רב, מהי דכתיב מי חכם ויבן זאת? כתוב הפסוק, מי חכם ויבן זאת, ואשר דבר
פי השם אליו יגידה, ירמיהו הנביא אומר, מי חכם ויבן זאת? אז, ואשר דבר פי השם אליו הגיע. אומר, ירמיהו שואל, ירמיהו הנביא, על מה עבדה הארץ נצטה כמדבר בלי עובר? מי יודע, מי חכם ויבן זאת? מי יודע על מה עבדה הארץ? אז אומר, ירמיהו עונה, ויאמר השם על עזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם ולא שמעו וכלו ולא הלכו בה. זה הפסוק שירמיהו הנביא אומר. אז הגמרא אומרת, מי חכם ויבן זאת? דבר זה נשאל לחכמים ונביאים ולא פרשו. ירמיהו שאל את השאלה הזאת לנביאים ולחכמים, אף אחד לא ידע על מה עבדה הארץ. עד שהשם עצמו ענה, עד שפרשו הקדוש ברוך הוא בעצמו, דכתיב, ויאמר השם, השם ענה, על עזבם את תורתי. מראה שואלת, היינו לא שמעו בקולי, היינו לא ילכו בה. אמר רב יהודה, אמר רב לומר שאין דברים בתורה התחילה. אז הר"ן מביא, מצאתי כתוב במגילת סתרים בשם רבן יונה, מסע מרבן יונה, שלכאורה, מה זה לא ידעו? הם לא ידעו, אנשים לא ידעו מה, אם לא למדו שם התורה, הם יודעים, הנה, יש ביטול תרם, מה, הם לא ידעו, כל החכמים נביאים לא ידעו שיש ביטול תרם. אלא ודאי שהם כן למדו תורה. לא היה ביטול תורה, הם למדו תורה. וזה הוא שאל, דבר זה נשאל לחכמים ולנביאים ולא ידוע. הרי הם לומדים תורה, למה? למה? על מה עבדה הארץ? אז הקדוש ברוך הוא ענה על עוזבם את תורתי, על עוזבם את תורתי, שהרבן יונה מסביר שלא היו עוסקים בה, לא הייתה התורה חשובה ביניהם. שיהיה ראוי לברך עליה, לא ברכו בתורה התחילה, התורה לא הייתה חשובה ביניהם שיברכו בה, הם לא מזלזלים בה. התורה הייתה כמו כל מקצוע שלמדו, זה לא היה, לא חשבו שלמדים תורת השם. ככה מביא הר"ן מרבן יונה ואומר הר"ן, ונעים הדברים, אלו דברי החסיד, ונעים, ראויים הדברים למי שאמרה. זאת אומרת, שזה היה בחורבן בית ראשון, חורבן בית ראשון, שירמיהו הנביא אומר על מה זה היה, על עוזבם את תורתי שלא ברכו בתורה התחילה, שהתורה לא הייתה חשובה ביניהם. לכאורה בגמרא כתוב לא כך, הגמרא ביומה דף, זה הגמרא בנדרים דף פ"א. הגמרא ביומה בדף ת' אומרת, מקדש ראשון מפני מאחריו, השלושה דברים שהיה בו, שלושת עבירות חמורות, גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. אז מה, למה הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, לא זמן מתורתי, אז ידוע שרבי יצחק בלזר בכוך ואור, הוא מסביר שעיקר השאלה הייתה, זה ודאי שהם ידעו שהם חוטאים בשלוש עבירות חמורות. עיקר השאלה הייתה, הם הרי לומדים תורה כל כך הרבה. אז למה התורה לא מגינה עליהם, לא מונעת ממהם לחטוא? למה התורה לא מגינה ולא מונעת ממהם לחטוא? על זה אמר הקדוש ברוך הוא, למה התורה לא מונעת, למה התורה לא מגינה עליהם? בגלל שהם לומדים אותה, שלא ברכו בתורה התחולה, הם לומדים אותה כמצוות אנשים מלומדה, הם לומדים אותה בצורה בלי אהבת התורה, בלי חשק, לומדים אותה כמו שלומדים כל מקצוע אחר. אין להם, הם לא, התורה לא הייתה חשובה ביניהם, לא ידעו שזה תורת השם, איך שצריך ללמוד את זה, כמו תורת השם, עם כל החשק, עם כל העמל, על זה, לכן התורה לא הגנה עליהם. תורה שלומדים אותה בלי חשק, בלי עמל, זה לא מגן עליהם. זה היה מקדש ראשון. מקדש חנים, הגמרא אומרת שם ביום עמד הפתת, מפני חרב, אומרת הגמרא על שנאת חינה. מקדש שני חרב בגלל שנאת חינה. מה אומרת ללמדך? ששקולה שנאת חינם כנגד ג' עבירות חמורות. זה שנאת חינם שהייתה במקדש שני, אז לכן הוא חרב. אנחנו אולי נעריך בזה בהזדמנות אחרת, אבל התיקון שאנחנו צריכים לעשות, הגמרא אומרת שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו החריבו, כאילו נחרב בימיו. למה? כי זה מראה שהאבונות שבגללו נחרב, הם עדיין קיימים, עדיין נמצאים. אנחנו עדיין לא חזרנו בתשובה מהאבונות שהיו. אם היינו חוזרים בתשובה, הקדוש ברוך היה בונה את זה. אז מילא אנחנו צריכים לחזור בתשובה, והחזרה בתשובה זה על חטאי החורבן. מה חטאי החורבן היה? שנאת חינם ו... לימוד תורה, ביטלו על התורה, ללמוד תורה כמו שצריך, וגם שנאת חינם, להתאחד, באחדות, להיות טוב עינו ובורך, להיות עם בסב פנים יפות לחברו, להיות באחדות, באחווה,
לסלק את כל השנאה החינם מאיתנו. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו קראנו, בפרשת השבוע, פרשת פנחס, קראנו, בפנחס כתוב שתחת אשר קינא לאלוקיו, ויכפר על בני ישראל, לכן איני נותן לו את בריתי שלום. אז הגמרא אומרת, בדין הוא שיטול שכרו בעולם הזה. זאת אומרת, פנחס היה בדין שיטול שכרו בעולם הזה. למה? הרי שכר מצווה בהי על מלאק, השכר של המצוות אנחנו יודעים שזה בעולם הבא, לא בעולם הזה. אז יש דברים שכתוב במשנה, שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. אנחנו אומרים את זה כל הבא, אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיים את עולם הבא. כיבוד אביהם, חולים, הכנסת קלה, שישתור את המות רק כנגד כולם. יש דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. מה זה הדברים האלה? אז כל המצוות, אם אדם יבדוק, כל המצוות, כל הדברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, זה דברים שבין אדם לחברו. דברים שבין אדם לחברו, אז עשית שלום, עשית שלום בין אדם לחברו, עשית הכנסת אורחים, כי הוא דבר, אתה תקבל גם שכר גם בעולם הזה. יש שני דברים שהם לא ברורים אם זה בין אדם לחברו. זה עיון תפילה ותלמוד תורה. תלמוד תורה כנגד כולם. אז עיון תפילה, אדם מתפלל כמו שצריך, בכוונה, אז הכוונה היא פשוטה. אדם מתפלל על הציבור, מתפלל על חברו, מתפלל על הציבור, מתפלל על הגאולה, אז מילא זה גם נקרא בין אדם לחברו. תלמוד תורה, למה זה נקרא בין אדם לחברו? תלמוד תורה זה פשוט למה זה נקרא בין אדם לחברו. בתלמוד תורה, אז תורו מגנו ומצלה. אם אנחנו עוסקים בתלמוד, בתורה כמו שצריך, אז התורה מגינה עלינו, מגינה על כלל ישראל. התורה היא המגן של כלל ישראל. אז מי שלומד תורה, אז בזכותו זה מונע צרות מכלל ישראל. אז זה תלמוד תורה כנגד כולם, שתלמוד תורה זה כנגד כולם, יותר מכל הדברים, זה מונע את כל הצרות. אז מילא תלמוד תורה כנגד כולם. יש סיפור מעניין על חופץ חיים, גם כן, עוד סיפור על חופץ חיים, סיפור מעניין. היה בעיירה הסמוכה לחופץ חיים, היה אספה של כל מיני גבירים, שהם החליטו שהם צריכים לבנות בית חולים ליהודים, החליטו שצריך לבנות בית חולים, וכיוון צריך לבנות בית חולים, אז החליטו כל אחד, עשו אספה, וכל אחד החליט לתרום. אחד אמר, אני תורם מיטה אחת, אני תורם שתי מיטות, אני תורם 10 מיטות. היה שם אחד, עשיר גדול, הוא אמר, אני תורם 50 מיטות. באו לחובץ חיים. אמרו, נו, כמה אתה תורם? אמר, אני תורם 100 מיטות. 100 מיטות? העשיר פה, הגדול, הכי גדול פה, תורם 50 מיטות, אתה אומר 100 מיטות? הוא אומר, כן. בישיבה שלי, 100 בחורים ילמדו כמו שצריך, אז זה יעשה ש100 חולים מישראל לא יהיו חולים. אז זה מונע ל-100 מיטות, אז אני חוסר לכם 100 מיטות, אז אני תורם 100 מיטות. כש100 בחורים בישיבה שלי ילמדו כמו שצריך, זה מה שאני תורם. הכוח שלנו זה רק על ידי תלמוד תורה כנגד כולם, זה המגן עליהם. טוב, עכשיו, צערנו, אנחנו צריכים להתאבל עכשיו בימי בין המצרים, אנחנו מתאבלים, אז דעת המחבר, יש מנהגים חלוקים בימי בין המצרים. דעת המחבר, דעת השולחן ערוך, שאין נושאים נשים רק מראש חודש. אז דין המעטים בשמחה זה רק מראש חודש רב. אבל עד ראש חודש רב, אז אפשר לעשות סעודות שמחה, אפשר לעשות חתונות. למעשה היום לא מתחתנים, בגלל שזה לא סימן המילטה, אז גם הספרדים נוהגים לא להתחתן עד בשלושת השבועות, בגלל שזה לא סימן טוב, אין בזה סימן המילטה. בכל אופן, הרמו כתב, נוהגים להחמיר שאין עושים נשים מי"ז תמוז עד אחר 9 באב. אז המשנה ברורה אומר שכל החומרה הזאת זה רק בנישואין, אבל לרוסין אנחנו לא נוהגים להחמיר, עושים סעודה, אפילו סעודת אירוסין מותר, אז זה סעודת, אז נישואין מחמירים, ועוד, האשכנזים אנחנו גם שלא מסתפרים, י"ז תמוז ועד אחר 9 באב, התספורת זה עוד פעם זה, כן, מנהג אבלות כזאת, נעצר והאבלות, לכן לא מסתפרים בין י"ז תמוז ל-9 באב. השולחן ערוך אומר, זה דבר שזה מנהג שהאשכנזים השלם אותו דבר, השולחן ערוך אומר כך, בסימן תקפ"א, בסעיף י"ז, אומר השולחן ערוך, טוב להיזהר מלומר שהחיינו בימי בין המצרים. על פרי חדש או על פרי חדש או על מלבוש. אז לא אומרים שהחיינו לזמן הזה בימי בין המצרים. למה?
שהחיינו לזמן הזה, זה שאנחנו מודים על הזמן הזה, וזמן בית המצרים זה זמן של צרות וקשיים, אז לכן על הזמן הזה אנחנו לא שהחיינו לזמן הזה, אנחנו לא מברכים שהחיינו. אבל אומר שולחן ערוך, על פדיון הבן, או שם מצווה אומר, עוברת, אומר שהחיינו. אם יש אדם איזו מצווה עוברת, אז הוא אומר שהחיינו. הרמו מוסיף, וכן בפרי שלא ימצא אחר תשעה באב, מותר לברך ולאוכלו בין המצרים. גם פרי שהוא לא ימצא אותו אחר תשעה באב, אז הוא יכול, זה כמו מצווה עוברת, אז הוא יכול לאכול אותו בין המצרים ולברך שהחיינו, ומשתבר מביא שמדובר בפרי שהוא לא יכול לשמור אותו עד שבת, כי אם לא, אז שישמור אותו לשבת, בשבת הוא יכול להקל לומר שהחיינו. אז עדיף שישמור אותו לשבת ולא יגיד בכל שהחיינו. אז מדובר בפרי שהוא לא יחזיק עד שבת, הוא ירקב עד שבת, אז לכן הוא רוצה לאכול אותו עכשיו, שאחרת הוא לא יהיה לו את הפרי הזה יותר, אז הוא יכול לומר שהחיינו גם בימות חול. אומר רב שלום וזמן שלכם, אדם לכתחילה לא יקנה בבין המצרים בגדים חדשים, חשובים, שברכים עליהם שהחיינו, כן? חליפה, בגדים חשובים, אדם לא יקנה, אבל למעשה, אם יש מבצע, או הנחות, או שזה מאוד נחוץ לו, נגיד הוא חתן, או בעל שמחה שמאוד נחוץ לו, מיד לאחר תשעה באב הוא צריך, יש לו שמחה, הוא צריך שיהיה לו את החליפה מוכנה, אז הוא אומר שלנו, למה אני יכול לקנות? למה? כי אנחנו נוהגים את השחיינו לברך בלבישה, אז הוא יקנה, ואת השחיינו לא יברך, את השחיינו יברך רק כשהוא ילבש, ככה אנחנו נוהגים את השחיינו לברך בלבישה. אז אם לאדם יש נחיצות לקנות, אז מותר לקנות. לכתחילה שלא יקנה, כי עצם הקניין זה כבר שמחה, זה מביא שמחה. אבל אם נחוץ לו מאוד, או שיש נמצאים, יש הנחות עכשיו או משהו כזה, אז מותר לקנות, אבל שילבש אותו רק אחר תשעה באב. כך אומר שלום זלמן, זה על פי מה שהרמו מביא, שאם אין לו פרי, פרי, אם זה פרי שהוא לא יוכל למצוא אותו עד אחרי תשעה באב, אז הוא יגיד עליו שהחיינו כבר עכשיו. עוד דבר ממעטים, ממעטים גם בדברים, אדם קונה דברים חשובים, אז דברים כאלה משתדלים לא לקנות, אדם יש לו אוטו, קונה אוטו חדש, או דירה חדשה, משתדלים לא לקנות את זה בימים האלה, כי זה דבר שמביא שמחה, מביא דברים חשובים, גדולים, גדולים, אז מביא שמחה, משתדלים לא לקנות את זה בימים האלה, בגלל שזה לא סימן המילתא, אין בזה סימן טוב. לבנות, שיפוצים וזה, אז עד ראש חודש מותר, אין בזה בעיה. מה הדין בריקודים מחולות? אדם יש לו שמחה. יש לאדם שמחה ב... יש לו שמחת בר מצווה, או שמחה אחרת, יש לו בימים האלה יש לו איזה שמחה, אז האם הוא יכול סעודת מצווה מותר לעשות? פשוט שמותר לעשות. האם מותר לעשות בזה גם ריקודים, מחולות, כלי שיר? אז למעשה, אז מחמירים בזה, ולא עושים. כלי שיר וריקודי או מחולות לא עושים, האשכנזים בכל אופן מחמירים בזה, ולא עושים, לא, אפילו לא קלטות, ומוזיקה, מוזיקה שיביא לידי ריקודים. מוזיקה רגילה, מוזיקה קלאסית, שהיא לא תביא לידי ריקודים או חזנות, אז אפשר לעשות. אבל דברים שיבואו לידי ריקודים, שירה בפה גם אותה. בשמחות אפשר לעשות שירה בפה. אבל לא, משתדלים לא לעשות מוזיקה. יש, כך כותב, הסטייפל מביא את זה, וכבר הרשבת הלוי כתב את זה ככה, שלא לעשות שמחות, כשעושים שמחה, בר מצווה, או אפילו סעודת שבע ברכות, אם עושים מי שהתחתן לפני יוזיין תמוז, ויש שמחת שבע ברכות, או כל שמחה אחרת, ברית מילה, לא לעשות מוזיקה. אפשר לשיר, אבל לא, מוזיקה, כי זה דברים שמביאים לידי, יכול להביא לידי ריקודים ומחולות, וזה יש להימנע מזה. כמובן, לדעת האשכנזים. אחידה, אחידה מתיר את זה. אחידה כותב שדעת הספרדים, אז זה מותר. אחידה מתיר את זה. למה? כי זה הספרדים. הספרדים, אז מותר להם. כי הספרדים עושים עד ראש חודש, עושים מסיבות, עושים חתונות אפילו, מותר להם לעשות חתונות. אז לפי ספרדים אין בעיה, ואחידה כותב שמותר לעשות את זה. כל האיסור, כל המנהג, זה לא איסור, המנהג הזה הוא רק לעדות אשכנז, שהם נהגו כמו שכתב הרמ"א, שכבר לא מתחתנים מי"ז בתמוז, אז הם נמנעו גם מריקודים ומחולות, וגם, איך שאומר הרב רוזנר, גם מוזיקה, גם לא עושים, אפילו אם לא, זה לא רוקדים מזה. שיעורים,
אדם שלומד ילד שלומד שיעורים בנגינה, אז את זה עד ראש חודש מותר לו, כי זה לא דברים שמגיבים לידי ריקודים ומחולות. אז זה מותר, הוא יכול ללמוד, לא צריך להפסיק את הלימודים שלו. עד ראש חודש אב, אפשר להמשיך את הלימודים כרגיל, הוא יכול ללמוד, וכרגיל לא צריך להפסיק את השיעורים בגלל זה. זה דבר, מורה שמלמדת מוזיקה, זה לא מוזיקה שרוקדים, מביא לריקודים ומחולות, אז גם עד ראש חודש אב, אפשר להמשיך, בזה אין בעיה גם לאשכנזים. כתוב בשולחן ערוך, בתפקו פן א', בסעיף י"ח, כתוב שבהם האלה זה הם של סכנה. כתוב שמה שלא הולכים בין החמה לצל, זה מקומות שיש סכנה. זה ימים שהם צריכים להישמר. אז בפוסים כתוב מותר לנסוע לים, מותר לנסוע לבריכה. אבל כל דבר שהוא קצת סכנה, צריך להישמר בדברים האלה. ללכת למקומות מסוכנים קצת, צריך להישמר. הדברים, הימים האלה, הם סכנה, הימים שאין בהם, הראו הרבה מאוד צרות לישראל, ולכן כיוון שהראו הרבה צרות לישראל, אז מילא, הימים האלה, הם לא, אין להם סימן טוב, לא מסמן מיטה, ולכן ראוי להישמר ולהיזהר בהם האלה, לא ללכת למקומות מסוכנים, וחתחיל, לא כדאי גם, היה סיפור, היה מקרה שהיה בנות הלכו לים, וטבעו כמה בנות, הלכו לסטייפלר, אמרו לו, שקרה, אם זה בגלל שהם הלכו בהם האלה, אז הוא אמר שבהם האלה זה באמת ימים מסוכנים. אין איסור בזה, אבל הם מסוכנים. צריך מאוד להיזהר ללכת למקומות שיש בהם סכנה. טוב, אם ירצה השם, אז שבוע הבא אנחנו נדבר על ענייני כבר ראש חודש אב, שאמרנו כבר, שימי בין המצרים מתחלקים לשלוש שהם שש. הם מתחלקים ככה, מי"ז תמוז עד ראש חודש, מראש חודש עד שבוע שחל בו, ומשבוע שחל בו עד ערב תשעה באב, וערב תשעה באב עצמו הוא אסור כבר יותר חומרה, כמו משהו יותר לפניו, ותשעה באב. אז בעצם הם מתחלקים לשלוש שהם שש. מי"ז תמוז עד ראש חודש, מראש חודש עד תשעה באב ותשעה באב. עכשיו, מראש חודש תשעה באב זה גם מתחלק לשלוש. מראש חודש עד שבוע שחל בו, ומשבוע שחל בו עד ערב תשעה באב, שזה עוד שלושה זמנים שהם קצת, יש עוד בהם חומרה יותר. אז אם ירצה השם, שבוע הבא נדבר על ענייני, ראש חודש, ההנהגות שהאיסורים, מנהגי אבלות ומנהגי צער שמי ראש חודש, אחר כך אם נרצה שבוע אחרי זה לדבר על ענייני שבוע שחל בו, ואם נספיק לדבר גם על ענייני ערב תשעה באב, תשעה באב. תודה שהבנים היו מובנים. שכח, תודה רבה ומנחם, מאוד ברור, כמו תמיד. ברוך השם. קצר, תגידו.